והפעם בבום הקרטון, שיומי נוט 3. זה מכשיר שאתם ביקשתם, אז בבקשה, ממני אליכם. זה המכשיר, האמת שהוא קצת מזכיר לי את האייפון הראשון, בצורה שלו, כאילו העיצוב המתכתי עם הקצוות המעוגלים, ממש ממש דומה לאייפון הראשון. עכשיו, המכשיר הזה, אין לו יותר מיני פיצ'רים מטורפים חוץ מהסוללה. הסוללה פה היא 4,000 מילי אמפר, שזה המון. בוא נראה עוד מגיע עם טוב, זה היה מסמכים, זה לא מעניין אף פעם. המטען, מטען פה הוא, נראה, טוב, זה מעניין. זה מטען 2 אמפר ב-5 וולט, 1.2 אמפר ב-9 וולט, ו-1 אמפר ב-12 וולט. ואין למה יש לו כמה מתחים שונים. זה קצת מוזר, בדרך כלל יש 5 וולט, זהו. מעניין? אוקיי, אז 2 אמפר כפול 4,000 מילי אמפר, תיאורטית שעתיים, אבל זה לא באמת עובד ככה, כי יש איזשהו בקר שמונע מהסוללה להיטען כל כך מהר כדי שלא תתפוצץ. משהו שאגב יכול להיות שזה מה שקרה לנוט 7. החיבור פה, יחד עם הקבל שמגיע, הוא מיקרו-USB. משהו שמאוד נפוץ זה מכשירים סינים יותר זולים, או לפחות סינים שהם סדרות שהם לא, אתה יודע, הם לא רוצים לשלם כנראה את הפרמיה הזאת. אז זה הנוט 3 של שיומי. אנחנו נעשה עליו את הסקירה מלאה, היא תעלה עוד זמן מה, אבל לעוד סקירות חדשות והשוואות מארץ מעולם תעשו לנו סאבסקרייב כאן למטה.